אחד מהזמנים הנפלאים והיקרים וחשובים ביותר של לימוד התורה זה מחצות לילה עד עמוד השחר. ובזוהר הקדוש בהרבה מקומות מדבר בשבח מי שקם בחצות ולומד תורה. ולמה זה, למה בחצות, מה יש בחצות, למה בחצות כל כך הלימוד תורה כל כך חשוב וכל כך נפלא? בגלל שהעולם, העולמות, נמצאים במצב כזה שהוא שעת רצון. דהיינו, בעולמות יש רצון, יש נחת. ולכן התורה שאתה מלמד עושה רושם חזק נפלא מאוד על עולמות, וכתוצאה מזה שפע, ברכה וכל טוב יורד לעולם, בפרט על עם ישראל, בפרט מי שלומד תורה, כי זה זמן רצון, רצון גדול מאוד. דבר אחר, ודבר אחר, בגלל שהעמידה בחצות זה מאוד קשה. כמובן זה קשה, ואדם קשה לו ללמוד, אז הקושי הזה מעלה את ערך הלימוד של תורה בחצות. ואחד ממפרשי זוהר הקדוש בשם רבי סבי מדיבצ'וק עליו השלום כתב בספרו עטרת סבי שלימוד תורה הרחצות יותר חשוב מאשר מאה תעניות ביום. מאה תעניות. יותר מאה תעניות. כי זה מאוד קשה, אדם צריך להתגבר על יצרו ולחום בחצות. ולכן אדם השתדל בזה כמה שיכול. ויש עוד דבר שצריך לשים לב, שלפי זוהר הקדוש, האריזה, ורמנו שלום שרמי, הרב השלום, מאוד מאוד חשוב שאדם בנקודת חצות יער. ער בנקודת חצות זה משתנה, חצי שעה הולך, יורד, עולה, יורד. תוך חצי שעה יש הבדל בין זמנים של חצות במשך ימות השנה. היינו, זה משתנה חצי שעה למעלה, חצי שעה למטה. תוך חצי שעה זה משתנה. ולכן אדם ישים לב מתי זה חצות, אז בנקודת חצות יער. אם אדם בנקודת חצות לא יער, אז כוחות הטומאה מתגברים על האדם, מחטיאים אותו כל מיני חטאים, אבל אם אדם יער, הוא ער, וכוחות הטומאה לא מתגברים עליו. במשך היום הוא יש לו סייעתא דשמיא, להתפלל יותר טוב, ללמוד יותר טוב, להתנהג יותר באדיבות, בחן, בחסד, ולא יכעס, לא יתרגז, ישמח בלבו, הרבה חשוב מאוד, זה ער בנקודת חצות. וגם יש עוד דבר חשוב מאוד, שאדם יחבר את יום בלילה בלימוד התורה בתפילה. דהיינו, מתי זה עמוד השחר, כמה דקות לפני עמוד השחר, וכמה דעות אחרי עמוד השחר יהיה לומד, יהיה עסוק בלימוד התורה או תפילה, וזה מאוד חשוב לחבר יום הלילה בלימוד התורה. וגם בספר תנא דבליהו זכרתו, שם, הספר הזה, זה מאמרים שאמר אליהו אומרתו לאמרה אחד מהאמראים בשם רב ענן, שמע מפיו דברי תורה וכתב אותם, ומזה נתחבר ספר מאוד נפלא, קדוש, בשם תנא דבליהו זכרתו. שם כותב, אדם שיש לו צרה, יש לו בעיה, יש לו מצוקה, שרוי באיזה צער, מצוקה, ורוצה שהברוך הוא ישמע תפילתו,
ויבשע מטרה, מה יעשה? יגום בחצות ויתפלל וילמד, אז בזכות זה עוד יתם את הרע. כן, אנחנו נמצאים בעת תרה מסוגה, כל ישראל, ולכן חשוב מאוד שאדם יקום וילמד, יתפלל. וכמובן שצריך לדהר שמי שקם בחצות לא ישן עם תפילין בתפילה, בתפילה 18, אז יברך ברכות, זה בטלה. צריך לדהר, צריך להשתדל שיעמיד את עצמו, שלא ירדם בתפילה, ועם תפילין, ואם אדם לא יכול, טוב, לא יעמוד בחצות, שעה לפני עמוד השחר. ואם אפשר שישן ביום כמה שעות, כמו שכותב הרב פלא יועד, שאם אדם, כדאי לאדם לישן ביום ארבע-חמש שעות, כדי שהוא יוכל בקלות לגום לפני חצות וילמד בחצות. וגם חשוב מאוד עניין של אמירת תיקון חצות. תיקון חצות יש פה שני חלקים, תיקון רחל, תיקון לאה. תיקון רחל קוראים רק בימים שאומרים בידוי, והם לא ימי עומר וימי עצרת שמי תשובה. שאף על פי שבימי עומר ועצרת תשובה אומרים בידוי, לא אומרים תיקון רחל. למה? תיקון לאה. זה חלק השני של תיקון חצות, תיקון לאה. ובימים שלא אומרים, וגם ימים שלא אומרים בידוי, אומרים רק תיקון לאה, לא תיקון רחל. בליל שבת, בליל שבת, בכל החגים, שבועות, סוכות, ראש השנה, כיפור, פסח, לא אומרים לא תיקון רחל ולא תיקון לאה, רק בחול המועד של סוכות אומרים רק תיקון לאה. עם פסח לא אומרים בכלל, לא תיקון רחל, לא תיקון לאה. וזמן תיקון חצות, כמו שכתב הרב בן ישעי, זה תיקון רחל עד עמוד השחר. דהיינו, צריך להשתדל אדם 20-25 דקות לפני עמוד השחר יתחיל תיקון רחל, ובעמוד השחר יגמור. ואילו בעוד יתם חי כתב שעד חצי שעה לפני עמוד השחר, זה זמן של אמירת תיקון רחל. אתה משתדל בכל עוד שעד חצי שעה לפני עמוד השחר יגמור את תיקון רחל. אם לא יכול, טוב, יש לו זמן עד עמוד השחר. ועניין, הרב פלא יועד כותב גם כן שאם אדם לא יכול להחזיק את עצמו וישן בתפילין, בתפילה, אז לא יעמוד בחצות, אלא ישתדל להיות ער שעה לפני עמוד השחר, להיות ער, וכדי שיוכל להתפלל בנחת, לא ירדם, לא באמצע תפילה, לא בדרך הרשמה, לא עם תפילין, שזה אמור, חמור מאוד שאדם ישן עם תפילין. וכן אדם מתננם בתפילת 18, לא יודע מאיפה להתחיל, איפה בא, איפה היה, איפה יברך ולכל בטלה. אז לכן, אם אדם יודע שמקום בחצות לא יכול להתפלל כראוי וירדם בתפילה ועם תפילין, אז לא יקום לפני עמוד השחר, אלא שעה וחצי לפני עמוד השחר. אבל גם חצי שעה, גם שעה וחצי, זה מאוד חשוב שאדם ילמד בחצות.